נחום השקיע הרבה מאוד עבודה בהגנה, ראינו אותו לפחות מונע לפחות שני מצבים. סגירות מצוינות, מבין את המשחק, קורא נכון. עכו עם 9 שחקנים עכשיו. עם ה9 האלה תצטרך להחזיק. הם בורחים לפיזיותרפיסט שלהם. איפה? אין לו כוח מסכן. נראה לי הם לוקחים את בן נחום בעין. הפיזיותרפיסט רץ אחריהם, תראה. שמע, אולי אין לו ברקסים שם נשבע לך, אין לו ברקסים, הוא לא יודע איך לעצור. איך הוא יגיע מסכן המעשה? אוי ואבוי לי. תשאר איתו. הוא עבר להליכה. קולמה. והנה ההזדמנות, והנה ארבייטמן, וזה פנימה! בסוף בא ארבייטמן. נשמע, בא ארבייטמן, מכבי חיפה מבקיע שער מוצדק, אבל עכו פשוט נאיבית. מזמינה את חיפה אליה. משחקת עם 8 שחקנים, 2 דקות רצופות. אין מצב בעולם שבן נחום יכול לצאת ולעזוב את המגרש. אין חיה כזאת לשחק עם 8 שחקנים בקריית אליעזר במשך 2 דקות. בדקות כאלה קריטיות. תישאר על המגרש ולא משנה מה יש לך. שלומי ארבייטמן, מצב שמזכיר מאוד את השער באוסטריה, מושך שמאלה, מוציא את השוער מהשער, נותן לו לפינה הרחוקה, ושים לב למאזן המדהים של פתיחת עונה של שלומי ארבייטמן. הבחור הזה משחק היום את המשחק השביעי שלו בכל המסגרות, וכובש שער שישי. 6 שערים ב7 משחקים. מצוין, רק שימשיך. אמרתי בתחילת השידור, אם אתה זוכר, שלומי ארבייטמן חייב לעשות קפיצת המדרגה ולהיות אחד החלוצים הכי טובים בכדורגל שלנו. סימנו אותו כבר לפני הרבה שנים, משום מה הוא התעכב. כל מיני החלטות לא נכונות שהוא לקח בקריירה שלו, אבל הנה עכשיו הגיע הזמן. שלומי ארבייטמן בשל. שלומי ארבייטמן חייב לממש את ההבטחה שהוא ולהיות חלוץ מוביל בכדורגל שלנו. אני מקווה מאוד שימצא לו מקום גם כשלא תינתן לדבשווילי הפריבילגיה לנוח. 4 דקות תוספת זמן. מכבי חיפה